יוסי, מה יצא לך מללמוד אתה צריך ללמוד תורה. אם רק היית הולך לטוץ. מעניין באמת מה היה קורה אם הייתי הולך לטוץ. כולם כאן משתגנים, לא רואים אור שמש, מפציצים תוספות ראש, לא משחקים פה שש, ושחורשים את הגמרא ועושים עליה טסט. אני לא משוגע, ככה זה שאתה טוץ. כל שישי בצהריים היינו יוצאים לטרמפים, מנג'רס כל היום מנשנשים בלופים, כולם הפנימיות, שנת אצלנו בייסלי, וואלה יש נפתלי, קונה כל מה שבא לי. זה גלוש של תורה כל החיים, כולם כאן לומדים וגם מתארצים קצת בסדרים, רמב"ם ראש ותוספותים, כולם כאן חורשים, וואלה אנחנו מקנים. לנפתל, לקשקש, לנשנש, לסכנש על האש מגבש. אתה לא צריך שום סיבה להרגיש אווירה, זה על בטוח. חבר'ה טובים, אווירה שתנזים, אחלה מצב רוח. כל סופה ששלחה, עוד שעה של שמחה, איך תשמח שבפנים אתה בקושי רואה את המשפחה. כולם אוכלים גם בסדרים, כולם כאן שמנים וגם מתאפסים בשיעורים. כולם כאן טורפים, וואלה אנחנו מקנים. גם פה בצד שישית המשנות ניסיון, בקול בפנתיאון, חיים על הקצה וכל יום מלחמה, נזרקים לצמר, נעמה מאיימת, אבי כבר שובלי אל הסבא לאורה. אז למרות שלממן יופך ליצור נכחד, לא צריכים לשם רף מיוחד, עמוק בלב אתה יודע מכל ישראל ליי, אלא אם לא נמשיך לישבן. זה לא עוד בית משוגעים, כולם כאן שבועים, גם אני מת על החברים. חדר אוכל פינוקים, כולם כאן שבוזים, בסוף יוצאים עם ערכים. היידה מחזור תה, חייצ'יק מאוד, סרפט. הרב ברוך איזה מלך, הרב פשוט 10, הרב אריאל חולים עליך, אין עליכם. זייצ'יק אוהבים אותך כולם, המדריך הכי טוב בעולם, אס, 2.2 פעמיים.